ואנחנו טסנו לרפידים. וגם שם נחתנו, וארטילריה וקומנדו תוקף, ודבר ראשון, פזרנו שם סביב השדה להגן, כי אמרו כל רגע צפויה התקפת קומנדו על רפידים. מגיעים לרפידים בלילה, למחרת בבוקר קידמו אותנו לצד המזרחי של הניטלה. ואז כבר התחלנו להרגיש, קיבלנו יעף של מטוסי סוכוי, הפציץ אותנו, וזרקו עלינו טילי פרוג. ברפידים שרידים עשרות טנקים פגועים וכבר שעומדים שם על הצד עם התותחים שמוטים. שהם בשמחה כזאת קפצו מהזחלמים, שהם אפילו השאירו את הציוד האישי שלהם בתוך הזחלמים, רק לברוח. וכבר הבנו שזה לא זה, זאת אומרת שזה יותר רציני מכל הפעמים.